כן, מה שחשוב זה כל הזמן לעשות את הדאונאפ הזה, זה גם חלק מהספירה שלנו. אוקיי, בוא ננסה לעשות את זה, את השתי תיבות האלה. E7 ל-E79. עכשיו, קצת יותר לאט, יכול להיות שזה עלול להיות מהר מדי בהתחלה. היינו ב-70, נוריד את הקצב עכשיו רגע ל-50, רק בשביל לתרגל את המעבר הזה כמו שצריך. הנה, 1, 2, 3, 4. עכשיו תשמעו איך זה נשמע כשעושים את זה בקצב מהיר יותר ולאן אנחנו מכוונים בעצם. עכשיו אנחנו בקצב 120, ניקח 130 אפילו. בעצם פה הספירה שלנו היא כזאת, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 עוד יותר מהר, 160. One, two, three, four. One, two, three, four.